לילדים שלנו מגיע להיות מאושרים. אני הולך להראות לכם איך לחיות עם ילדים בלי מלחמה, בלי עונשים, בלי איומים, בלי מאבקי כוחות, בלי דווקא ובלי שקרים של ילדים. לא כתוב בלי שקרים של ילדים. את צודקת. בלי שקרים של ילדים ובלי שקרים של הורים. קצת רקע למי שלא מכיר, מי שהגיע פעם ראשונה, מי אני? אז אני זכיתי למשפחת מלאכים. יש לי אישה מלאכית מדהימה ונדירה, והביאה מלאך קטן שהצטרף אלינו. והרבה מאוד מהדברים שאנחנו עושים באקדמיה להורים, זה בזכות שני הגאונים האלה, שעוזרים לי והם השראה לכל השיעורים שאנחנו מעבירים כאן. חוץ מזה, במקצוע שלי, אני מאמן עסקי כבר 20 שנה, מאסטר בניהול ומומחה להתנהגות אנושית. בעיתון מעריב עשו לי פעם כתבה, קראו לי קוסם הכסף, בגלל שעזרתי ללקוחות שלי, בעלי עסקים, להכניס מאות מיליוני שקלים בעסק, בחיים, בארץ ובעולם. בין שאר הדברים, ובשביל זה התכנסנו כאן, אני מנכ"ל עמותה שנקראת הדרך אל אושר ישראל, שהקמתי אותה בשנת 2000, אוקטובר 2000, ואני מנהל אותה כבר 16 שנים בהתנדבות, כשיש לנו יחד איתי עוד 60 מתנדבים, שתורמים כל שבוע בין 5 ל-50 שעות התנדבות כל אחד מהם. ובהתנדבות הזאת ובעזרה הזאת, אנחנו מעבירים כל שנה אלפי סדנאות, אלפים רבים של סדנאות, שעזרנו להגיע עד היום ל-847,122 אנשים שהשתתפו בהרצאות והסדנאות שלנו. זה אומר שמכל 10 אנשים שאתם פוגשים ברחוב, יש לפחות באדם אחד שהשתתף בהרצאה או סדנה שלנו, וזה הולך וגדל כל שנה יותר ויותר. זה הגיע למצב שלאור הפעילות הזאת אני נבחרתי, עשו רשימה של 50 אנשים שהכי משפיעים על החינוך במדינת ישראל, אז בחרו אותי במקום ה-33 בתור האנשים המשפיעים על החינוך במדינה. ובין השאר הקמתי את האקדמיה להורים לפני 7 שנים, המצאתי את האקדמיה להורים והקמתי אותה, שאנחנו עכשיו חוגגים את הסניף ה-20 של האקדמיה להורים, שבה אנחנו מדריכים הורים, גננות, מורות וכן הלאה, בכל רחבי הארץ, והכל נעשה בהתנדבות ותרומה לקהילה. יש לנו 50 שיעורים שונים באקדמיה להורים, ומדי חודש משתתפים לפחות 1,000 הורים בסניפים השונים, יחד עם אלפי משובים וסיפורי הצלחה שהצטברו עד היום, ההישגים בחיים שלהם, בחיים של הילדים, לפעמים מגיעות סבתות, אז בחיים של הנכדים וכן הלאה. ויש תגלית שאני רוצה לספר לכם עליה היום, אחרי כל העבודה הזאת עם כל כך הרבה אנשים, שיש תגלית חשובה שכל הורה צריך לדעת עליה, שהרבה פעמים מישהו אומר לי, כן, אבל יש לי ניסיון, יש לי מלא ילדים, יש לי 3 ילדים ויש לי המון ניסיון. אז גם לי יש ניסיון, אבל כמעט של 1,000,000 ילדים והורים, ניסיון נרחב מאוד, כי אנחנו עובדים בעיקר עם ילדים, עם מחנכים, זה יכול להיות גננות, מורות, מנהלי בית ספר וכדומה, ועם מורים. אז אחרי עבודה עם כמעט 1,000,000 אנשים, ואחרי שבדקנו באופן פרטני 463 מקרים, גילינו בעיה מאוד קריטית, אותה שורש של מה שהורס את האושר אמיתי במשפחות, וזה מריבות עם ילדים, ובקשר לילדים, בין אם זה מריבות של אחים אחיות, מריבות עם בית ספר ואחרות, וזה יכול לחסל משפחות ולפגוע במצב האישי של כל אחד מהמעורבים. הבעיות האלה משפיעות על כל תחום בחיי המשפחה, ובין השאר הן עולות הרבה מאוד כסף, זמן, איכות חיים, והכי גרוע, סבל נפשי. וידוע שכל הורה רוצה שהילד שלו יהיה בריא, מאושר ומצליח. אבל אחרי עבודה עם כמעט 1,000,000 ילדים, מחנכים והורים, גיליתי שיש 10 שגיאות נפוצות, שהן בעצם הבסיס למריבות
עם ילדים ומובילות לכישלון ולצער עם הילדים ובקשר לגידול שלהם. גיליתי גם כלים מדויקים ופתרונות מדויקים איך לפתור כל שגיאה כדי להביא כל הורה להבנה ואושר עם הילדים שלו. ועכשיו נשאלת השאלה למה החלטנו לפנות דווקא אליכם ההורים, ויש פה עיקרון מאוד חשוב של להבין אותו. כדי שיהיה ילד בריא ומאושר, אי אפשר לעשות אוקוס פוקוס ולזרוק אבקה על הילד והכל יסתדר. כדי שהילד יהיה גם בריא וגם מאושר, יש 3 גורמים מאוד מאוד חשובים כדי להשיג את זה. הגורם הראשון זה באמת ילדים, הילד עצמו, ועד היום עבדנו עם יותר מ-650,000 ילדים באופן אישי, כדי לראות שבזמן שאומרים שהילד אין לו סבלנות והוא מפטפט בשיעור ושהוא היפראקטיבי ושהוא מרביץ לילדים אחרים ושאין לו כבוד למבוגר ועוד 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 הכפשות, והוא יושב בהרצאות שלנו 45 דקות והוא לא מוכן לצאת להפסקה אחרי זה. והוא נשאר השיעור ממשיך, וגם אם זה אחרי הצלצול ללכת הביתה, הוא מסרב ללכת הביתה ורוצה להמשיך לקבל כלים איך להצליח בחיים, להיות מאושר ובריא. הצד הנוסף, או הקודקוד הנוסף במשולש הזה, זה המחנכים. אז התחלנו לעבוד עם המון מחנכים, ובאמת עזרנו ליותר מ-20,000 מורים, גננות, יועצות חינוכיות, מנהלי בית ספר וכדומה. וראינו שאנחנו נותנים להם המון כלים מאוד מוצלחים, כי הם מבלים המון שעות עם הילדים שלנו. בדרך כלל המורה מבלה יותר זמן עם הילדים שלנו, מאשר אנחנו בתור מבוגרים, ובעולם המטורף של העבודה של שעות ארוכות והיעדרות ארוכה מהבית, זה מאוד מאוד חשוב להשקיע במחנכים, וזה מה שעשינו, וזה משיג תוצאות מעולות, אבל זה לא מספיק. כי לא משנה כמה הילד יהיה עם כלים, וכמה המחנך יאהב אותו וירצה להעניק לו, אם להורה אין כלים איך לשתף פעולה עם שני האחרים, הילד עדיין לא יהיה מאושר, וכנראה גם לא בריא. ולכן פתחנו את האקדמיה להורים, שזה בית ספר להורים הכי גדול בתולדות המדינה, כדי להעניק לכל האפשרות, לקבל את הכלים, ולהצליח להשיג את המטרות שהוא מאחל לעצמו ולילד שלו. והנושא שלנו זה איך לדאוג או איך לגדל ילד מאושר עם ביטחון עצמי. מי רוצה שהילד שלו יהיה גם מאושר וגם עם ביטחון עצמי? מעולה. אז ילד מאושר עם ביטחון עצמי, 10 השגיאות הנפוצות בגידול ילדים, זה סדנה מיוחדת שעשינו להורים אחרי הכנה של יותר משנתיים, ואחרי הבדיקה של השגיאות הנפוצות שמונות את זה, ואיך אפשר לרפא אותן. ובסדנה המיוחדת הזאת אנחנו נלמד כמה דברים חשובים. אנחנו נלמד למה הילד שלך לא מקשיב לך, ואיך להניע אותו לשתף פעולה. אנחנו נראה איך למנוע מריבות בבוקר, ולהתחיל את היום עם חיוך, במקום עם קריזה ועצבים, במקום התארגנות של 1.5 שעה בבוקר, איזה בגדים אני אלבש, אוכל לאט, אוכל מהר, מאחרים לעבודה, אם לא תצא מהר אני אעניש אותך, מענישים אותו, אז אתה מאחר לעבודה ונשאר איתו. איך פותרים סכסוכים בין הורים לגבי הילדים, אפילו אם התגרשתם. כמה שהתגלה במחקר הארוך שלנו, שסכסוכים בין ההורים משפיעים בצורה נוראית על הילדים גם בזמן קצר וגם בטווח ארוך לכל החיים. ואנחנו נלמד איך אפשר לפתור סכסוכים בין הורים, בין אם הם עדיין נשואים, או שהם אפילו התגרשו, ומה אפשר לעשות במקרים כאלה, כי אחרת זה הורס את החיים של הילדים להרבה שנים. אנחנו נגלה למה הילד שלך לא מעריך את מה שאתה עושה בשבילו, ואיך לקבל הערכה מיידית. כי אני לא מכיר הורים שהם לא משקיעים בילדים, אבל אני מכיר הרבה הורים שהשקיעו בילדים, ופעם אחרי פעם לא זכו להערכה בחזרה, ואז התייאשו והפסיקו להשקיע. אנחנו נראה מה גורם לילדים להתמרד בגילאים 3, 9, 15, ובעוד גיל נוסף שגורם להתמרדות. איך מתמודדים בצורה נכונה עם הפרעות קשב וריכוז. אנחנו גם נגלה מה הגורם המרכזי להתפרצויות זעם של ילדים, בין אם זה בקניון כשלא קנית לו משהו, או בבית שצריכים להתקלח או לישון, והוא פתאום מתחיל להפעיל את הסירנה, ואנחנו מרימים ידיים ואומרים, יא אללה, איך נפלתי? לא סיפרו לי את זה מראש. עבדו עליי. יותר גרוע, עברו כבר 14 יום, אי אפשר להחזיר. איך מתמודדים עם בעיות רגשיות של ילדים בשלבים שונים בחיים, אם זה בעיות בגן,
שלבים ראשונים בבית ספר, לחץ בכיתה, גיל ההתבגרות, איך מתמודדים עם בעיות רגשיות. מה הסוד לטיפול מהיר ויעיל בקשיי למידה? למה הילד שלך גורם לך לאבד שליטה ולהיות בקריזה בצורה שאתה לא מרשה לעצמך מול אף בן אדם אחר? למה ילדים עושים דווקא? ובמיוחד על הדברים שהכי מפריעים לך והכי רגישים אצלך. מה המניע הסודי של תינוק, פעוט, ילד ונער? ומה מפעיל אותם בצורה טובה ונכונה ובצורה שמשיגה שיתוף פעולה? וכל הדברים האלה יביאו אותנו לכמה תוצאות מאוד מאוד מיוחדות בסיומה של הסדנה הזאת. תוצאה ראשונה שאתה תדע איך עובד ראש של ילד. כי זה מאוד חשוב להבין איך ילדים חושבים, איך הם פועלים, מה מניע אותם, כי זה מונע הרבה אכזבות וצער ומאפשר לפעול בצורה נכונה. אתה תוכל לגרום לילד שלך לעשות שיעורי בית, להתקלח, לאכול בריא ולישון בזמן, בלי שצריך שוטר צמוד, קצין ביקור סדיר או סנקציות כלכליות כמו באיראן. אתה תגלם איזה 3 דברים עליך לעשות כל יום כדי לשנות את היחסים במשפחה לטובה, ולא משנה כמה הם גרועים כרגע. אנחנו גם נלמד או נקבל כלים איך לנהל בית בלי צעקות, בלי מריבות ובלי כעסים, וכן, זה אפשרי גם עבורך ועבורך. תוכל לפתור קשיים בלימודים, בבית ספר ובגן הילדים. תדע מה להגיד למורה או הגננת כדי להשיג ממנה שיתוף פעולה והסכמה עם שיטות החינוך שלך, עם הדרכים שלך, עם הדגשים שחשובים לך באופן אישי בשביל הילד שלך. והנקודה הכי חשובה, שהחיים שלך השתנו מאוד, בכל הכיוונים, בכל האפיקים, נקודה בלי סימן שאלה. הסדנה הזאת, זאת סדנה שאני באופן אישי נותן אחריות מלאה עליה, כי אחרי שאישית הייתי אחראי לכמעט 1,000,000 אנשים שעברו הרצאות וסדנאות שלנו, ובאופן אישי העברתי אותה למספרים אדירים של אלפי הורים, מורים ומחנכים. אז אם בסיום הסדנה תחשוב שזה לא היה שווה כל שקל, אתה תקבל החזר מלא ומיידי של כל מה ששילמת עבור הסדנה. יש לך 0 סיכוי להפסיד, ויש לך 100% סיכויים להצליח עם הילד והמשפחה. והסדנה הזאת יש בה כמה דברים מאוד מפתיעים שאנחנו נעשה, שלא היה לנו עד היום אף פעם, בסדר? זאת סדנה שהיא לא קצרה, כי יש לנו הרבה מה לחסות בה, ומה ללמוד וללמד. זאת סדנה שהיא תהיה משעה 4:30 ועד שעה 10:30, שבה אנחנו לא רק נלמד את הדברים, אלא גם נקבל משימות ושיעורי בית שנעשה כאן במקום, נתרגל אותם, ועם משימות גם לבית ולחיים עם הילדים אחרי זה. אז קודם כל, לפני שנמשיך, שאלות אם יש למישהו עד לכאן. סדנה מוזיקלית מאיזה גיל לימודים? לכל גיל. מגיל 1.5 שנתיים עד 98. ביחד שיצא 100 זה מה שחשוב. עוד שאלות למישהו? כן? הסדנה בעצם היא ערב אחד? הסדנה של 10 השגיאות הנפוצות בגידול ילדים היא בערב אחד, מ-4:30 עד 10:30, ואחרי זה יש עוד 6 מפגשים, שבה אנחנו לומדים כלים נוספים איך להשתמש, להטמיע ולעשות את זה בחיים, שהם לאורך השנה נמשכים, והם כלולים. כל מי שרשם לסדנה מקבל אותם במתנה. אתה מעביר את כל אני מעביר את כל המפגשים האלה באופן אישי, בסדר? יש לנו בכל שאר סניפים צוות שלי מעביר את המפגשים המיוחדים האלה. זה פה ורק אני מעביר את זה, כן. זה 6 שעות. זו סדנה הכי חשובה לגידול ילדים שמישהו אי פעם היה בה. במשך כמעט 3 שנים בניתי אותה לאור עבודה שחקרתי גם הורים וגם ילדים את כל הקשיים והבעיות, ובודדתי את השגיאות שגורמות כמעט את 100% מהצרות. זה משהו שלא עומדים אותו במפגשי אקדמיה בכלל, רק בשיעור הספציפי הזה שאני מלמד את זה, וגיליתי גם את השגיאות וגם את התרופה, ובאופן אישי אימנתי כמה מאות או אלפי הורים על הבעיות האלה והפתרונות האלה, ובלי יוצא מן הכלל, כל מי שישתמש בזה, מדווח שפשוט החיים שלו ישתנו ב-180 מעלות. הסדנאות האלה, כל הסדנאות האלה, וכל מה שאתם עושים, כמו שאמרתי, יש לי עסקים שאני מנהל, ועוזר להרבה עסקים בארץ ובעולם, ארצות הברית, קנדה ודרום אפריקה, וכל הפעילות הזאת, כל הסדנאות האלה, וכל מה שאנחנו עושים להורים, וכל התשלום הזה, ההשקעה הזאת, מעבר לזה שאתם מקבלים כאן
את הסדנה שכל מי שהיה בהכנות שעשיתי לה בשלוש שנים האחרונות אומר שזה הדבר הכי משמעותי שקרה בחייו אי פעם. ומעבר למפגשים שאתם מקבלים, 6 מפגשים לאורך השנה והמפגש של הילדים, אבל מעבר לכל זה, גם כל התשלום שאתם עושים, את כולו אני תורם, 100% ממנו, בלי שקל אחד שאני לוקח, כולו אני תורם לילדים נזקקים, למשפחות הרוסות ולנוער בסיכון, ככה שזה לא רק שאתם מקבלים את כל הדברים האלה, אלא אתם עוזרים לנו גם לעשות מדינה יותר טובה וחברה יותר בריאה, כ-100% מהתשלום כולו הולך מיידית לתרומה. אין שקל אחד שנשאר אצלנו, הכל אני תורם אותו באופן מיידי, אני תורם כל חודש עשרות אלפי שקלים, ואני עושה את הפעילויות האלה, וכל התשלומים, כל ההשקעה שמישהו עושה ומקבל, את הכל אנחנו תורמים באופן מיידי, כך שלא רק שאתה משפר את המשפחה שלך, אתה גם יודע שאתה עזרת גם לאחרים שידם לא משגת להצליח ולהשתפר בחיים. קוראים לי אסנת, יש לי 2 ילדים שלי, תאומים, בן ובת, בני 6.5, ועוד 2 בנות של בעלים מנישואים קודמים. הרגשתי שאני צריכה כלים להתמודד בבית עם כל מיני סיטואציות עם הילדים, לא להתעצבן, לא להרים את הכל, לרתום אותם לעשות דברים בלי להתווכח, בלי לריב, לגרום לזה שיהיה שקט ושמחה בבית. כשקונים אוטו זה בא עם ספר הפעלה, כשקונים מיקרוגל זה בא עם ספר הפעלה, כשמביאים ילדים זה לא מגיע עם ספר הפעלה. ובאתי לקבל כלים, ויש דברים שאנחנו חושבים עליהם, אבל אנחנו לא ממש מיישמים אותם. דני שם לך את הדברים בפרצוף, גורם לך להבין שבסוף, בשורה התחתונה, הכל זה דוגמה אישית, וממחיש לך איך כל דבר שאת עושה, יש לו תוצאה. אז לא יודעת, הוא סוג של מאיר לך את העיניים, וגורם לך להבין שאין פה קסם. יש דרך, תבחרי בה, תעשי אותה, יהיו תוצאות, בלי יותר מדי קשקושים. כל מי שיש לו ילדים, כל מי שמתכנן ילדים, וכל מי שרוצה להיות מאושר ושמח, ולגדל את הילדים שלו בדרך שהוא היה רוצה לגדל אותם. אני חושבת שאני אמשיך להגיע לפגישות. אני חושבת שהתזכורת הזאת, האימון הזה, הוא מאוד חשוב. כמו שמתאמנים בספורט, אותו דבר. פעם אחת לא מספיקה. שמי הדס, יש לי 2 ילדים, בן 7 ובן 10. רציתי שיתנו לי כלים בשביל שאני יכולה להעביר אותם לילדים שלי. להתמודד עם תסכול, עם הילדים שעושים דווקא, איך לדעת להתמודד איתם כשהם לא יעשו דווקא. הבעיות היומיומיות של לישון בזמן, להתקלח, לקום בבוקר, להגיע בזמן לעבודה והם לבית ספר. אני מרגישה שאני מתמלאה מפעם לפעם, וממש נותנים לי כלים לדעת איך להעביר אותם לילדים ומה לעשות איתם. קודם כל אני מאמינה שאני אצליח, בזכות זה שבאתי לפה, ועם הכלים שדני נתן לי, אין דרך אחרת, פשוט, להגיע לילדים שלי. וזהו, אני מקווה שמפה השמיים הם הגבול. אין עליו, פשוט בן אדם קוסם, באמת, פשוט קוסם. כל מי שאני מכירה, ממש, לכל מי שאני מכירה הייתי ממליצה. הבאתי חברות, אבל לדני עדיין לא, ואני, ב6 שיעורים שיש לי, אני פשוט אצמיד אליי עוד מישהי. אני שמחה מאוד שנפלה בחלקי ההיכרות עם דני, ובאמת שהוא עושה פלאים, אני מאמינה להרבה הורים, לא רק לי. ואני מאמינה שההורים פשוט מתחילים להתאהב בילדים שלהם מחדש, כמו שאני מרגישה שאני עושה. שלום, שמי אנה, אני אם ל3, 3 בנות מתוקות, 7.5, 2.5 ובת חצי שנה. באתי למטרה סך הכל לעשות חיים יותר קלים, לי ולמשפחה שלי.
ולמצוא דברים ותקשורת טובה עם הילדים שלי. אז כאן באמת באווירה מדהימה, אני מתחילה להרגיש שכל מה שהיה עד עכשיו זה סך הכל היה משחקי כוחות, ומה שעכשיו אני רוצה לעשות זה למצוא מסלול חדש, לעשות ריסטארט ולצאת עם כלים החדשים, בדרך החדשה של חיים מאושרים, וסך הכל לטובת הילד, שזה גם לטובת המשפחה, לטובתי, וזהו, מקווה שנצליח בזה. דני המרצה הוא בן אדם מדהים, שהאמת מקרין הרבה אנרגיות טובות, וגם איך שהוא רואה את זה, הסתכלות שלו, זה לוקח אותי לכיוונים אחרים לגמרי, אף פעם לא ראיתי, אף פעם לא הסתכלתי מהזווית שהוא מציג את זה. ונראה לי שיש הרבה דברים שאני יכולה ללמוד. לכולם. כל מי שרוצה שיהיה לו טוב. אני אורית, יש לי 2 ילדים, בת 16 ובן 11 עוד מעט. הבת 16 עוברת את גיל ההתבגרות, ונורא קשה לי איתה, ואני די עובדת עצות, באתי לפה כי אני די עובדת עצות, ואני רוצה לשפר ולשנות את המערכת היחסים שלי איתה, את המערכת היחסים שלה עם הסביבה שלה, שהיא תעשה יותר דברים כדי להעצים את עצמה, שתשפר את הביטחון העצמי שלה, שתדבר עליה יותר בכבוד, שלא תזלזל, שתעריך. כל האיכויות שצריך להיות לבן אדם בעצם. והכי חשוב שהיא תהיה מאושרת סוף סוף, ולא כל היום תצווח ותצעק. וזהו, בינתיים, לפי מה שאני רואה, אני פשוט עמומה. אני כאילו, הגענו עכשיו לכלל החמישי, וממש אני מסכימה עם כל אחד מהם. זה לפי דעתי צריך כל בוקר לקום ולקרוא את זה כמו תורה שלמה, כמו 10 הדיברות, ככה צריך לקרוא את זה, כמו 10 הדיברות בדיוק, אבל בדיוק. כי אני בטוחה שאם נעשה את זה ונפעל כל הזמן נשנן את זה, וממש כל בוקר, כמו שאומרים, כל תפילה, אז ככה צריך לעשות ולהתחיל ליישם, לא רק ליישם, כי פה הבעיה היא ליישם. אני מקווה שאני אצליח, אני מקווה מאוד. אני חושבת שאחרי היום אני אתאמץ יותר. דני מדהים, כאילו, לא יודעת, הוא פשוט מהפנט, לפי דעתי הוא מהפנט. באמת היא ממליצה לכל הורה. לפי דעתי, א' ב' לכל הורה צריך את הסדנה הזאת, שאף אחד לא יגיד, שאף אחד לא יודע. לא למדנו להיות הורים, לא למדנו, אין לנו רישיון. לא למדנו, אנחנו פועלים לפי דחפים, לפי מצבי רוח, לפי סתם, לא יודעים כאילו בכלל איך להתנהג. לימדו אותנו בבית ספר גיאוגרפיה, היסטוריה, מתמטיקה, ולא לימדו אותנו להיות הורים, שזה וואלה הכי חשוב, יותר מהכל. אז זהו, יישר כוח לאקדמיה להורים, לדני בפרט, ולכל הצוות של כל המתנדבים, כל הכבוד, עבודת קודש. שלום, שמי מרינה, יש לי ילד אחד, בן 3.5, קצת יותר. הגעתי לפה כי קיבלתי מיילים, הגעתי במקרה לפה, כבר הייתי בכמה הרצאות של דני, אני מאוד מרוצה. היום השתתפתי בסדנה מיוחדת שלו, 10 טעויות נפוצות בגידול של ילדים. קיבלתי כלים, הרבה כלים, קיבלתי הרבה מידע חדש שלא ידעתי מקודם, וממחר אני מתכוונת להתחיל ליישם את כל ההמלצות שלו שהוא נתן לי. יש פה רשימה מאוד ארוכה, ואני אשתדל ללמוד את כל הכללים האלה, ואני מקווה שאני אעשה את ילד שלי מאושר. פשוט בן אדם מדהים, מרצה מעולה, בן אדם מאוד חכם, עם הרבה ידע. נראה לי שיש לו תשובות לכל דבר. מאוד נהניתי, מאוד נהניתי. אני אמליץ גם לחברות שלי להגיע לסדנה. היי, קוראים לי אושרת, אני בת 36, אימא ל3 ילדים, 2 בנות ובן. אני באקדמיה כבר קרוב לשנה, והחיים שלי השתנו מקצה לקצה מהרגע שהגעתי. הרבה יותר תקשורת חיובית, הרבה יותר שיתוף פעולה בינינו,
פחות מריבות. שמי טל כהן תורג'מן, אני עורכת דין, מתמחה בנדל"ן. אני מודה, אני מכורה לדני. התרומה שלו בכל כך הרבה היבטים של החיים הופכת את החיים שלנו לטובים יותר, נעימים יותר, ומה שטוב צריך להפיץ ולהעביר הלאה. אז למרות שלא התאפרתי ולא התארגנתי ולא תכננתי, אני רוצה לפרגן מכל הלב, כי הבן אדם והעמותה והמחשבה והעשייה כאן עושה רק טוב. שמי אילנית, זאת הפעם השנייה שלי בהרצאת VIP של דני. חוויה מאלפת. הרבה דברים שאני לוקחת איתי ובטוח אנסה להטמיע ולהפנים וליישם, וגם דברים שלקחתי איתי בהרצאות הקודמות עם אלון, עם דני, זה עובד. אני בת 28, שני ילדים, ילדה בת 8 וילד בן 2. הגעתי לאקדמיה להורים באוקטובר, בתקופה של שנה כמעט, אחרי שפשוט הרמתי ידיים. הבת הגדולה שלי, בת מהפרק הראשון שלי בחיים, הגיעה למצב שהיא פשוט התחילה להקיא. חוץ מזה שהיא לא הייתה מוכנה ללכת לבית ספר, ולא הייתה מוכנה לדבר איתי, וכל היה נגמר ומתחיל בצרחות ובבכי. הגענו למצב שהיא הפסיקה לאכול, וגם שהיא יכלה להתמודד. ואז הבנתי שיש בעיה קשה מאוד, ואחרי אין ספור פסיכולוגים, קיבלתי איזשהו מייל, לא קיבלתי, מצאתי איזשהו מייל שבן זוגי שלח לי חצי שנה לפני על אקדמיה להורים, והגעתי מאוד פסימית, מאוד. לא האמנתי שאפשר לעשות משהו, ועברו להם כמה חודשים. יש לי ילדה מאושרת, ילדה שאוכלת. ילדה שהלכת בבית ספר, אחרי גם עבודה מאוד קשה בבית ספר, של שיחות עם מנהלת, עם מחנכת, עם ילדים, עם כולם. היא מספרת לי הכל היום, זה גם הישג מאוד גדול. היא אוהבת אותי, סוף כל סוף, אני לא שומעת אני שונאת אותה, אני שומעת שהיא אוהבת אותי. אני רוצה לספר איך הפכתי מאבא הכי גרוע בעולם לאבא הכי טוב בעולם. שיש לשמה. הסיפור התחיל כשחיינו הרבה מאוד בלגנים, התפרצויות ודברים בכלל מעניינים שיצאו מכלל שליטה. אנחנו לא ידענו להתמודד עם זה, והגענו למצב שאין לנו כלים להתמודד עם זה בכלל. ניסינו פסיכולוגים, ניסינו שיחות, ניסינו ללכת בשתו, לכעוס, אפילו קיבלנו, כן, קיבלנו משטרה פעם אחת, שכנים טובים, אני מבין אותם, לא בא בטענות שכנים טובים, ניסינו משטרה כשילד שלנו צרח שהוא רוצה לאכול ב-12 בלילה. הוא רוצה לאכול מה שהוא רוצה לאכול, לא מה שאנחנו רוצים. אז כאלה מצבים חווינו, ואז חיפשנו פתרון. כשמצאנו את כל האפשרויות, במקרה מצאתי איזה משהו אקדמיה להורים, אז אמרתי, מה יש לי להפסיד? אחרי חצי שנה של פסיכולוגית, שבעצם לא עזרה. זה לא עזרה. כשהגענו למקום, היינו פה סביבה נעימה, אנשים נעימים, אווירה טובה, וגם לא מעט סיפורי הצלחה שנתנו לנו תחושה שיש סיכוי, שאנחנו לא במבוי סתום, שיש אור בקצה המנהרה. ולאט לאט התחלנו ליישם מה שמלמדים, מה שבעצם מלמדים פה בדרך אל הראש. לאט לאט הגענו למצב שהדברים התהפכו, הגענו למצב שאנחנו התחלנו לשלוט במצבי כעס או כל מיני מצבים אחרים. אני חני של ילד,
קרן כל הזמן אמרה לי שאני חייבת לשמוע את ההרצאה של ה-VIP. הרבה זמן אין לי, גמרתי לגדל ילדים ויש לי נכדים, ואני מוכרחה להגיד שזה פשוט מרתק, והגישה והדרך בשיטה של השאלות, ואני חושבת שיש פה באמת פרויקט מאוד יפה. הסגנון שלו, אם זה עם הומור, אם זה המחשה, אם זה להיות מאוד ענייני ממוקד ולא להיסחף, אין לי מילים. טוב, אז מי ידע? אני הילה, אני רוצה להגיד תודה רבה, הייתה הרצאה מאלפת, הייתה הרצאה פותחת עיניים, למדתי המון, אני אמשיך להגיע. הייתה הרצאה מרגשת, ממקדת, מעוררת השראה, פותחת את המחשבה לכיוונים חדשים. סליחה שהגעתי, למרות שזה אמצע הלילה עכשיו, היה שווה כל רגע. היה שווה כל רגע, תודה רבה. קוראים לי אלה, נוכחתי היום בהרצאה של דני, ואני רוצה להגיד שזה היה מאוד חשוב לי, כי זה נתן לי ביטחון שיש כלים לטפל בבעיות, שהייתה לי הרגשה שכבר אי אפשר לטפל בזה, וזה משהו שהוא מעשי והוא עובד. אני סימונה אברג'ל, יש לי ילד בן 13.5, זהו, עד שהגעתי לכאן היה לי מאוד מאוד קשה איתו, ואתם חוללתם את הפלא, והחיים היו הרבה יותר קלים. מעבר לזה שלמדתי הרבה, אני מפעילה את זה ומיישמת את זה בפועל, והחיים בבית נהיו הרבה יותר רגועים, הרבה יותר שקטים. אני מצליחה בכל דבר, אם בחיים האישיים, אם זה בזוגיות, אם זה בעבודה. כאילו, דרכים נפתחו לי, ובהרבה מובנים, שזה בזכות האקדמיה, אני חושבת, כי כאן למדתי הרבה על איך לעשות את זה נכון. מה שעד עכשיו הייתי עושה בדיוק הפוך ממה שהייתי צריכה לעשות. קודם כל דבר היה ויכוח בבית. כל מילה שהייתי מבקשת מהילד, היה מריבה, היה מלחמה, היה... כל דבר לא נראה לו, כל דבר היה קשה לתפעל אותו, היה קשה כאילו לבקש ממנו דברים. היום אין בעיה, הוא קם, הולך, אני רוצה שיעשה את המטבח, אז הוא עושה אותו בלי בעיה, אני אפילו לא מתאמצת לבקש, זה בא ממנו באופן עצמאי. או להאכיל את החיות, לנקות להם את האקווריום, למשל הדגים, או כל דבר, לנקות את החדר שלו. פעם הייתי צריכה שבוע מראש להילחם ולבקש ולהתחנן, היום אני רק מבקשת, רון, בבקשה, חדר, אז הוא עושה אותו בלי בעיה בכלל, אני אפילו לא צריכה לפעמים לבקש, זה בא טבעי, מה שנקרא. פשוט קם, הולך, עושה. היה לו בהתחלה בעיה של מקלחות למשל, היה מתנגד, לא רוצה להיכנס להתקלח. היום לא בא לו, והולך על היום הזה עוד יום ועוד יום, והיה ממש מלחמה. היום זה בדיוק ההפך, היום אני מנסה להוציא אותו מהאמבטיה כמה שאפשר, למה זה בלתי אפשרי. הוא נכנס למקלחת איזה 6-7 פעמים ביום. הוא לומד תוך כדי זה איך לעשות את הדברים, גם אני, איך לבקש ממנו את הדברים, כדי להביא אותו למצב שהוא יהיה הרבה יותר שלם עם עצמו, שיהיה הרבה יותר מאושר. והתוצאות לא מאחרות להגיע. מי הייתי ממליצה? כן. לכולם. לכל אחד שרוצה להגיע לאיזשהו שקט נפשי, לאיזושהי הצלחה, לאיזשהו אושר, לאיזו נקודה של חיוך להגיד וואו, עשיתי את זה. כי פה נותנים את הכל, בשביל הכל. וזה לא רק ילדים, זה לא מדובר רק על ילדים, מדובר על הכל. כאילו באופן אוטומטי נפתחות לך, הדרך נפתחת לעבודה, נפתחת לזוגיות, נפתחת בבית, עם הילדים, עם אנשים, סתם ברחוב. פתאום אתה הרבה יותר סובלני, אתה מבין יותר דברים, אתה רואה יותר דברים. כל אחד יכול להצטרף לאקדמיה. זה לא, אני לא רואה מישהו ספציפי שזה מונע ממנו. להפך. תודה רבה. תודה לך. שלום, שמי יונתן, יש לי 2 ילדים, אחד בן 5, השני בן 1.9. אני באקדמיה כ8 חודשים. היום היה שיעור מסכם עם דני המדהים. ולמרות שאני 8 חודשים באקדמיה, עדיין היום גיליתי כמה דברים חדשים שאפשר לשפר, באיך לעשות את הילדים שלי מאושרים. אז אני מאוד מודה שוב לדני ולאלון המדהימים, ושימשיכו במלאכה שלהם.
ושנצליח לעשות את כולנו מאושרים.